מתוך שאלה עכשיו, משאלון 481, זה קיץ 2018, מועד א', שאלה 6, חקירה של פונקציה רציונלית, הקישור לשאלה נמצא למטה, בואו נתחיל. אז נתונה הפונקציה הזו, fx שווה 1 חלקי x מינוס 3 בריבוע פלוס 4. א', 1, מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה fx, אז המגבלה שיש פה זה מכנה. אנחנו לא רוצים שהמכנה יתאפס. מתאפס זה לא טוב, אנחנו עושים 1 חלקי 0, זה ביטוי חסר משמעות, ולכן אנחנו נדרוש שהמכנה לא יתאפס. אני אעשה את זה כמו שרוב התלמידים עושים, הנה זה המכנה. נוציא שורש, אז פה ריבוע ושורש מבטלים זה את זה, x מינוס 3 שווה 0, x שווה 3, כלומר x שווה 3 מאפס את המכנה, אנחנו לא רוצים את זה, ולכן נרשום תחום הגדרה, x שונה מ-3. אני, בתכלס חברים, כשאתם עושים דבר כזה בריבוע, אני לא חייב לקחת את הבריבוע, מספיק שזה שווה ל-0. זה פותרים את זה. טוב, אבל זה לא איזה קיצור דרך רציני, אז בואו נמשיך. מצא את משוואות האסימפטוטות של הפונקציה fx המונחות לצירים, לפעמים תלמידים מתבלבלים. מה זה משוואות האסימפטוטות? כן, זה המשוואה של למצוא את האסימפטוטה האנכית ואת האסימפטוטה האופקית. המשוואות שלהם זה x שווה 1, y שווה 2, זו המשמעות. אז אם אומרים מצא את משוואות האסימפטוטות המונחות לצירים, זה כמו לומר מה אלה האסימפטוטות של הפונקציה המונחות לצירים. מונחות לא להתבלבל, זה לא רק זו, זה מונחות לצירים, זה זו וזו. אז כמו שאנחנו יודעים, x שווה 3 מאפס את המכנה, אני אומר שוב ולא את המונה, מאפס את המכנה, ולכן יש לנו אסימפטוטה, זה הקו הזה שיהיה אסור לנו לעבור אותו, ב-x שווה 3. לגבי אסימפטוטה אופקית, תראו, כשיש לנו דבר כזה, מספר חלקי x, x, x בריבוע, לא משנה, העיקר שיש x במכנה, האסימפטוטה תהיה y שווה 0. עוד פעם, מספר, לא משנה מה יהיה פה, 100, לחלק ל-x או x בריבוע או x בריבוע מינוס 4, מספר לחלק ולמטה במכנה x, האסימפטוטה תהיה y שווה 0. אבל אם ליד זה יש לנו מספר, אז האסימפטוטה תהיה 0, זה ישף ל-0, אבל ועוד 5. זה בדיוק המקרה הזה שלנו. יש לנו 1 חלקי, לא משנה, משהו עם x. 1 חלקי, אם נפתח זה יהיה x בריבוע. זה הביטוי הזה, באינסוף ישף ל-0. אם הוא היה לבד, אם זו הייתה פונקציה, הייתה אסימפטוטה עכשיו y שווה 0. מספר חלקי x, או x בריבוע, או x מינוס 3 בריבוע, כל דבר כזה זה 0. ואז, יש 4, לכן אסימפטוטה תהיה 0 ועוד 4. y שווה 4. זה האופקי. אלה משוואות האסימפטוטות. מצא, שימו לב, ישר קופצים, מצא את תחומי העלייה והירידה של הפונקציה. זה רומז לנו דלגור על נקודת קיצון. ככל הנראה אין נקודות קיצון, אבל מבחינתנו את העבודה אנחנו עושים, זו אותה עבודה. גוזרים, כדי למצוא עלייה וירידה, אנחנו גוזרים, צריכים לשוות לאפס, לראות אם יש קיצון, לעשות טבלה וכו' וכו'. אז בואו נגזור. רגע. משהו פה במיקרופון. טוב, נגזרת F-tag, גוזרים את המונה, כפול מחנה. אבל לפני זה, אני יודע שאנחנו לא נוח לנו לגזור ככה, אז אנחנו נפתח את המחנה של הפונקציה, x מינוס 3 בריבוע, כל אחד שיפתח בדרך שלו, אני אעשה את זה לפי נוסחות כפל מקוצר, זה x בריבוע מינוס 6x פלוס 9. אני ארשום את זה פה. עם המחנה הזה לא נתעסק יותר מדי, x מינוס 6x פלוס 9. כי את זה קל לגזור. שוב, אני בא לגזור. גוזרים את המונה כפול המכנה. מה הנגזרת של המונה? 0. נגזרת של מספר זה 0, כפול המכנה, לא חשוב, זה 0. אבל את ה-0 אני לא אשכח לרשום. פחות. עכשיו, נגזרת של המכנה, בואו נראה מה הנגזרת של המכנה. פה נוח לגזור, 2x מינוס 6. כפול המונה. המונה כמו שהוא, כפול 1, אז זה לא משנה. חלקי מכנה בריבוע. זה לא מפחיד אותי שזה כתוב כך, כי אנחנו לא מתעסקים איתו. ועוד, לא לשכוח, ועוד הנגזרת של זה, אבל זה 0. ועוד נגזרת של 4, זה 0. אז בסך הכל, אם אני אפתח סוגריים, קיבלנו, אני ארשום את זה פה, F-tag שווה מינוס 2x, מינוס מינוס זה פלוס, פלוס 6. חלקי מכנה בריבוע.
אומר לכם, אני יכול לומר לכם 99.9 שאנחנו אף פעם לא מתעסקים עם המכנה הזה. בסדר? השלב הבא, לוקחים, משווים לאפס. כן, שוב, תציינו, היות שאם המכנה מתאפס שווה לאפס, אז הכל מתאפס, אז מספיק לקחת את המונה ולהשוות לאפס. בעיקרון אפשר לעשות את זה ולהשוות לאפס. מי שעדיין מורגל, בבקשה, תיקחו את זה. פלוס 9 בריבוע, את כל הדבר הזה, זה לא נורא. שווה 0. 0 חלקי 1 זה 0 בעצם, אז אנחנו עושים כפל בהצלבה. מה נקבל? 0 כפול זה, זה 0. 1 כפול זה, זה, זה. הנה, זה בדיוק מה שיקרה תמיד. בגלל זה אמרתי, היות והמונה מתאפס, הכל מתאפס, אז מספיק לקחת את המונה. אבל זה יוצא אותו דבר. נפתור את זה, אני יודע, נעביר את השני x לצד שני בפלוס, נחלק ב-2, x שווה 3. עכשיו אנחנו צריכים לעשות טבלה, בטבלה אנחנו מציבים את נקודת הקיצון החשודה ואת תחום ההגדרה. תמיד אני מבקש מכם למצוא את ה-y של נקודת הקיצון החשודה לפני שאתם עושים טבלה. ומי שילך למחשבון ויעשה טק טק טק, יכניס, הוא יקבל מט ארור, הוא יאמר, יש טעות, בהחלט. כי x שווה 3 מאפס את המכנה, x שווה 3 לא בתחום ההגדרה. ולמה אני מבקש למצוא את ה-y לפני? במקרה ושכחתי, אוקיי, במקרה ששכחתי את תחום ההגדרה, אני רץ לטבלה, אני יכול לעשות שיבושים בדרך. אז אם אני אמצא את ה-y, אופ, המחשבון ישלח לי התראה, משהו לא בסדר, תבדוק את עצמך. ואז אני זכר שזה לא בתחום ההגדרה, לכן אין לנו קיצון. וזה גם מסתדר עם האופי של השאלה, אמרו, מצא תחומי עלייה וירידה. אז אני שם את אין נקודת קיצון, אבל תחום ההגדרה שמים, צריך לבחור מספר מפה, אני אבחר 1, אולי זה נראה יותר קל, ו-4. צריך להציב בנגזרת, אבל שוב, אנחנו בודקים את הנגזרת אם היא חיובית או שלילית, זה מה שמעניין אותנו, לא התוצאה, לא המספר, אם היא חיובית או שלילית. המכנה חיובי, כן? כל מספר, חוץ מ-0 בחזקה זוגית, בחזקת 2, בחזקת 4, בחזקת 6, זה תמיד יהיה חיובי. לכן מי שיקבע את הסימן זה המונה. אם הוא שלילי, שלילי חלקי חיובי זה שלילי. אם הוא חיובי, חיובי חלקי חיובי זה חיובי. אז אפשר להציב רק במונה. בואו נראה. נציב מינוס 2 כפול 1 פלוס 6. זה יוצא 4. 4 זה חיובי ולכן הפונקציה עולה. נציב 4 מינוס 2 כפול 4 פלוס 6. זה מינוס 8 פלוס 6, זה מינוס 2. מינוס, לכן יורדת. לא להתבלבל, לא נקודת מקסימום. ויש פה קיר, האסימפטוטה האנכית, הפונקציה עולה פה ויורדת פה. אולי כבר ניגש לסרטוט, יכול להיות שיבקשו, כן. בואו נכתוב רק תחומי עלייה וירידה. אז עלייה, זה פה, זה x קטן מ-3. ירידה, זה פה, x גדול מ-3. אז כתבנו. עכשיו סרטט סקיצה של גרף הפונקציה. נסרטט, דבר ראשון אני שם אסימפטוטות, יש לנו x שווה 3 פה, ויש y שווה 4. לא נרים אותו יותר מדי. תזכרו, ה-y שווה 4 הוא רק אומר מה קורה בקצוות. בתכלס אני יכול לא לצייר אותו פה, רק קצוות. עכשיו שימו לב, לא ביקשו מאיתנו חיתוך עם הצירים. אם לא ביקשו מאיתנו חיתוך עם הצירים, יש שתי אפשרויות, כנראה לא צריך, ו... הסרטוט יאלץ אותנו לעשות את זה. אבל אני תמיד זורק מבט ואני אומר, רגע, אולי אני יכול לראות חיתוך מהר, כלומר, אם אני יכול לעשות את זה בכמה שניות, 20 שניות, 30 שניות, אז אני אעשה את זה. חיתוך עם ציר X אני לא הולך, צריך להשוות ל-0, לא הולך להיכנס לזה, זה יהיה ארוך. אז כנראה לא צריך, לא סתם לא ביקשו מאיתנו. אבל חיתוך עם ציר Y אני אעשה, זה לא נורא גם אם לא עשיתם, אבל תראו, אפשר לזרוק מבט ישר. 0, מינוס 6 כפול 0, זה 0. 1 חלקי תשיעית, 1 חלקי תשיעית ועוד 4. אז אני יודע, זה 4 וקצת. ואיפשהו פה. נכון? פה זה 4, כי זה y שווה 4. 4 וקצת זה פה, איפשהו. אבל גם זה לא צריך. בואו נראה. יש לה אסימפטוטה אופקית פה, והיא עולה. אז היא חייבת להיצמד לאסימפטוטה אופקית, נכון? עולה. ומגיעה לאנכית, חייבת להיצמד אליה. שימו לב, היינו חייבים לעבור דרך ציר Y. אין ברירה. חייבים לעבור ציר Y, מגיעים לאסימפטוטה, נצמדים. אחר כך, בחלק הזה היא יורדת. יש לה אסימפטוטה פה, ויש לה אסימפטוטה פה. אז זה חייב להיות בצורה כזו.
עכשיו אנחנו, אני חושב, עוברים לשלב של אינטגרלים, אז בואו נכין אותה. נצמדת. טוב. סעיף ב', חשב את השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה fx, על ידי ציר ה-x, ועל ידי הישרים x שווה 4 ו-x שווה 5. x שווה 4 ו-x שווה 5. איפה זה קורה? אני אשאיר את הסימפטוטה. אז x שווה 4, זה איפשהו פה, כי פה זה 3, ו-x שווה 5 זה פה. השטח הכלוא בין גרף הפונקציה, ציר x והישרים האלה. אז זה השטח. כמובן שהסימפטוטה לא זה. מה שקובע זה השטח בין הגרף לציר x. הסימפטוטה היא לא מעניינת לצורך העניין. טוב, זה דבר טכני, אנחנו צריכים לעשות אינטגרל. כדי למצוא את השטח, צריך לעשות אינטגרל בין 5 ל-4. למי? לפונקציה. עכשיו, ברשותכם, אני מחזיר את זה חזרה למה שזה היה. אני תמיד אעשה את מה שנוח באותו רגע. אינטגרל לזה, פלוס 4, לא לשכוח, tx. עכשיו, לפני שאני ניגש לזה, בואו נראה רגע. איך עושים אינטגרל לזה? נתחיל ככה. איך עושים אינטגרל לזה? תמיד לחזקה מוסיפים 1, ומה שיוצא לנו פה, מחלקים פה. בואו נראה מה קורה פה. לפי חוקי החזקות, אם אני מרים את זה, את המחנה, מהמחנה למונה, החזקה מחליפה סימן. זה הכלל. אם אני מוריד, אז היא מחליפה סימן, תהפוך לפלוס. עכשיו לזה, לפי הכללים של החזקות, איך אני עושה לזה אינטגרל, מה אמרנו? מוסיפים לחזקה 1, ומה שיוצא פה, שמים פה. אז זה יוצא x מינוס 1 חלקי מינוס 1. אפשר להשאיר את זה ככה. על אותו רעיון, אנחנו נעשה גם את האינטגרל הזה. זה שווה אינטגרל, אני עובר סוגריים רובעים, כי אני עושה את האינטגרל כבר. שימו לב. לא, לפני זה אני אסדר את זה כדי שתראו את זה. זה אינטגרל 5, 4. אני מרים את זה למעלה, כמו שעשיתי קודם, אז זה יהיה x מינוס 3 בחזקת מינוס 2. כמו שהראיתי קודם עם ה-x בריבוע, זה יתרומם למעלה. 4x. עכשיו אני אעשה את האינטגרל. מה אמרנו? לחזקה מוסיפים 1, ומה שיוצא פה מחלקים. לחזקה הוספתי 1, אז זה x מינוס 3 מינוס 1, ומה שכתוב פה יהיה כתוב פה. זה מינוס 2 פלוס 1, זה מינוס 1. פלוס האינטגרל של 4, אינטגרל של המספר, זה תמיד מצמידים לו x. חברים, זה האינטגרל שלנו. אפשר להשתמש במחשבון ולהציב ככה, מי שיודע, פשוט עושים בחזקת מינוס 1, לא קרה כלום. פשוט עכשיו מציבים 5, אנחנו עושים מצבות, נכון? פעם 5, פעם 4, 5, 4, ומה שיוצא זה התוצאה. אתם יכולים לכתוב את זה ככה, כמו שזה כתוב במחשבון. בחזקת, לא לשכוח, בחזקת מינוס 1, חלקי מינוס 1. אבל מי שרוצה להבין יותר, זה בעצם, אני אוריד אותו למטה, אז הוא כאילו פה למעלה במונה יישאר אחד, כי אני רק מוריד, אני לא מבטל אותו. וכמו שאמרנו קודם, אם אני מעביר מונה למחנה, מחנה למונה, מחליף את החזקה. מחזקת מינוס 1 זה 1. והמינוס 1 פה זה מינוס 1. בחזקת 1 זה לא משנה. ועוד 4x. בסדר? אין חובה לעבור מפה לפה. אבל אני חייב להראות את זה. בסדר? שתבינו ככה וככה. אז זהו, מהשלב הזה, לוקחים את המחשבון, מציבים 5, כמה שיוצא, מציבים 4, כמה שיוצא, וזה אמור לצאת 4.5. בואו נבדוק. אני מציב 5, יוצא 19.5. טוב, זה אמור לצאת 4.5. ואני מציב 4, יוצא 15. 19.5 מינוס 15 זה 4.5 וזו התשובה. עכשיו, בסעיף ג' אומרים לנו דבר כזה. נתונה הפונקציה, רק נמחק פה, אני אשאיר את זה בכוונה. נתונה הפונקציה gx שווה fx מינוס 4. מהו השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה gx ועל ידי
ציר ה-X, ועל ידי הישרים X שווה 4, X שווה 5. אוקיי, מינוס 4. והסימפטוטה שלנו זה Y שווה 4. הבנתי. מה זה פונקציה שמוגדרת בצורה הזו? מוגדרת בצורה הזו זה בעצם הרמה או הורדה למעלה. שכתוב Fx ועוד משהו, אז זה הרמה למעלה. פחות משהו זה הורדה למטה. פשוט לוקחים את הגרף, מרימים אותו למעלה או מורידים אותו למטה. במקרה שלנו זה אומרים לי, קח את הגרף ותוריד אותו 4 יחידות למטה. 4 יחידות למטה. אז החלק הזה פחות מעניין אותי. שימו למה שיקרה. האסימפטוטה, נכון? היא יורדת לפה. 4 יחידות. y שווה 4, זו אסימפטוטה y שווה 4. אז עכשיו האסימפטוטה יורדת 4 יחידות, אז האסימפטוטה שלנו זה y שווה 0. זה ציר x. בכל מקרה, לוקחים את הגרף, מורידים אותו 4 יחידות, זה x שווה 3 נשאר. כן, זה הולך ונצמד, הולך ונצמד. ורוצים את השטח בין 4 ל-5. זה תמיד מתקרב, הגרף של הפונקציה תמיד מתקרב לציר x, אבל לא נוגע, תמיד מתקרב, מתקרב, שואף אליו כל הזמן לאפס. החלק הזה לא מעניין אותי בסרטוט, כי אמרו למצוא את השטח המוגבל על ידי ציר x, גרף הפונקציה, וחמש וארבע אותו דבר, רק שהפעם הגרף ירד למטה. אני משאיר את זה בכוונה, תכף אנחנו נדבר על זה. טוב. אני רוצה להסביר לכם אחר כך על זה, אבל פה אני רוצה להראות לכם כי זה טכני. הבנתי שזה הורדה, יופי. עכשיו, אז אני עושה לזה אינטגרל כמו קודם. S שווה, אני ארשום, נשאיר את זה פה, שווה ל-GX. מה זה GX? GX זה בעצם הפונקציה FX, שזה היה 1 חלקי X מינוס 3 בריבוע, פלוס 4, זה היה ב. זה GX, זה FX, ואומרים לנו מינוס 4. אז בעצם זה וזה יורד, וקיבלנו שזו GX. זו GX, זו GX. אז צריך לעשות אינטגרל לדבר הזה. הנה היא. בין 5 ל-4. ואת זה כבר למדנו לעשות, נכון? האינטגרל הזה, אני לא אומר את זה עוד פעם. זה בעצם X מינוס 3, זוכרים? בחזקת מינוס 1, חלקי מינוס 1. זהו, פלוס 0. פה זה 0 וזהו. אז פה זה אותו דבר. זה אותו אינטגרל, כן? בלי 4x. בסדר? מי שרוצה יוריד, מי שלא רוצה יכול להשאיר את זה. אני אציב 5. זה מינוס חצי. פחות, כאילו סוגריים 1 וסוגריים 2. עכשיו אני אציב 4. זה מינוס 1. זה יוצא לנו מינוס חצי. מינוס מינוס 1 זה פלוס 1. שווה חצי. בסדר? זו הפונקציה GX. פשוט היה ל-FX היה 4, וב-GX מורידים 4, זה מה שקיבלנו. לעשות איזה אינטגרל, כבר הסברנו קודם, זהו, אחר כך הצבא. פעם 5, פעם 4. אוקיי, אז אני אסביר לכם סתם ברעיון, תראו בעצם מה קרה. קודם חישבנו את השטח הזה כולו, נכון? זוכרים מה זה היה? 4 וחצי. פה עוברת הסימפטוטה, Y שווה 4. אז בעצם שימו לב מה עשינו, הורדנו, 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 הורדנו. בעצם, הנה, זה השטח, אני רואה לכם מה זה. זה, הורדנו, הורדנו, הורדנו. כמה הורדנו? 4, שימו לב, 4, נכון? 4 יחידות. אז כל המלבן הזה בעצם ירד למטה. כל המלבן הזה יוריד. דמיינו, אני מוריד, מוריד, מוריד עד לפה. כל המלבן ירד למטה, הנה הוא, זה המלבן. אז בעצם השטח החדש שלנו זה כל השטח שהיה קודם, כל זה, פחות המלבן שירד, הנה, פחות זה, פחות המלבן שירד. האם אני יכול לחשב את שטח המלבן? בהחלט. מפה עד לפה זה 5 עד 4, או 4 עד 5, זה יחידה אחת. מפה עד לפה זה y שווה 4, מפה עד לפה זה 4. שטח המלבן 1 כפול 4, זה 4. אז מה אמרנו? זה השטח כשהיה קודם, 4 וחצי, פחות שטח המלבן. 4 וחצי פחות 4 זה חצי. כל זה היה 4 וחצי קודם, הורדנו,
זה ירד מתחת ציר X, אז הוא כבר לא נחשב. המלבן הוא לא נחשב, כי הוא מתחת ציר X. רוצים את השטח הזה? זה 4, אז 4 וחצי פחות 4, זה חצי. זהו, זה הכל חברים. שמחתי לעזור לכם, אני אדע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.